שלום, קוראים לי גוני קנני ואני זמרת באופרה הישראלית. אני נרגשת להזמין אתכם לקונצרט משיריו הנפלאים של משה וילנסקי שהולך לארח בצוותא בתל אביב. בקונצרט הזה נשיר משיריו הנפלאים ביותר של וילנסקי, כלניות, מגדלור, דצמבר ועוד אין ספור שירים מקסימים. בעצמנו שעשינו את החזרות נדהמנו לגלות איזה שירים יש לוילנסקי שאפילו לא העלינו על דעתנו שהם שלו, חסקה, ונצואלה, ועוד מלא מלא שירים שאני בטוחה שאפילו אתם לא יודעים שהם שלו. אז בקונצרט הזה אתם הולכים להתרגש, לצחוק, להתפעל, ליהנות ולשיר ביחד איתנו, אז מוזמנים בהמוניכם.